אני חושב שמגיע לנו לשמוח עונה שעבדנו בה קשה, שעברנו פה שיא של ניצחונות בבית, מכל השיאים, גם בהתקפים, גם בהגנתיים. אני חושב שמגיע פה קרדיט גדול מאוד לצוות המקצועי, לאיתי, לשמוליק, לכל הצוות שעובדים קשה כל השנה, ומגיע לנו לשמוח. נתנו הרבה, כמו שאומר, כל השנה, השקענו הרבה, כל אחד מאיתנו, כל הקבוצה, והנה, זו התוצאה. היינו מעדיפים שבבוגרים גם ניקח אליפות וגם פה נחגוג כפליים, אבל לפחות חצי נחמה לקחנו בנוער אליפות, אין מתוק מזה, אין הרגשה נפלאה כזאת. מקווה להמשיך ככה. זאת האליפות הראשונה שלי במועדון, שאני רק הגעתי וזה הרגע הכי מאושר בחיים שלי. הכי מרגש שיש. הכי מרגש שיש? כן. אין איך תאר את ההרגשה הנפלאה הזאת, עבדנו בשביל זה כל העונה, רק בשביל הרגעים האלה, בשביל השמפניות, בשביל החיבוקים, בשביל השמחה. אנחנו שמחים, אנחנו מאושרים, אנחנו... אין גבול לאושר. כשאתה מגיע להישג, אחרי שאתה עובד כל כך קשה, שנתיים רצוף עוד, אין גבול לאושר. שומע את ה... אומר הכל. את החדר הלבשה. ואתה פה שנה רביעית, הוא הולך להיות, נכון? שנה הבאה, כן. שנה הבאה, יופי, ויש עוד הרבה עבודה. מתחילים מחדש. הנוער זה לא כמו בוגרים שיש לך שלד מוכן ואתה מתחיל להעלה, אלא מתחילים הכל מחדש, כמו שעשינו השנה עם הקבוצה הזאת. ואני מקווה שנעשה את זה גם בשנה הבאה.